אמא, אני הולך לבדוק אם המכתב שלי הגיע. איזה מכתב? המכתב שהיה צריך להגיע לפני שבוע מניו יורק. טוב. המכתב היה צריך להגיע לפני שבוע. רגע, אני יודע. אני אבקש מהם שישלחו לי את המכתב בדואר אלקטרוני. ככה זה יגיע יותר מהר. האימייל הגיע. למה ללכת לדואר שהוא כבר נמצא במחשב? רגע, המפתחות! המפתחות! Surfing USA. You'll catch them surfing at outside. You enter a county line. You Santa Cruz and outside.